כן, נכון, יונית, הפסטיבל הזה שאנחנו מדברים עליו התקיים בקייב שבאוקראינה, זו השנה ה-50, הפסטיבל מזמין השנה 3 במאים ישראלים להתארח עם סרטים שלהם שיוקרנו שם, כבוד לתעשייה המקומית שלנו, אלא שאוקראינה נמצאת כרגע ברשימת המדינות השחורות של הישראלים, אסור לטוס אליהן בלי אישור מיוחד מוועדת החריגים, אז 3 הבמאים שלחו בקשות לוועדה, ושימי לב איך זה נגמר, רוי קריספל שביים את אבו אומר, ואירן פז שביים את הסרט התיעודי ואני הייתי שם, שני סרטים שכאמור עוסקים בסכסוך הישראלי-פלסטיני, הם קיבלו תשובה שלילית מוועדת החריגים, בטענה שבבקשה שלהם אין צורך הומניטרי או צורך חיוני חריג. ואילו הבימאית השלישית, אסתר אלקיים, שבימה את הסרט 2, שמביא סיפור אהבה בין שתי נשים, היא קיבלה תשובה חיובית מהוועדה. לטוס לפסטיבל, כאמור 3 בימאים, לאותו פסטיבל, אותה מטרה, אותה מדינה עם אותה קורונה, היא מקבלת כן, הם מקבלים לא. מרשות האוכלוסין וההגירה נמסר בתגובה, סיבות הדחייה אינן קשורות כלל לתוכן הסרטים, וסוגיה זו אינה נבחנת בשום שלב. אם תושגנה בקשות מעודכנות עם כל המסמכים הרלוונטיים, מה שלא נעשה, נוכל לבחון אותן מחדש, תוך התייחסות לחומר הנלווה. ברשותך יונית הערה על התגובה, ככל שאנחנו מבינים, גם הבימאית שקיבלה את האישור לטוס לפסטיבל, וגם אחד הבימאים שסורב, שלחו את אותם המסמכים בדיוק, המלצות ממשרד התרבות, משרד החוץ, שגרירות ישראל באוקראינה, לא במקרה הם שלחו את אותם תפסים, הם התייעצו זה עם זו, אילו תפסים כדאי להם לשלוח לוועדה כדי לטוס, זו קיבלה כן, זה קיבל לא. מעניין, תודה רבה לירון. תודה.